כשאת עומדת מול האוכל, ואת אומרת, יואו, אבל יש בזה הרבה קלוריות, למה לאכול את זה? תביני שאם את שנייה מספקת את הדבר הזה, יש מצב שכבר לא תרצי אותו כל כך. שתחזיקי סובה לאורך זמן, שהנשירה שלך תפסיק. אנשים פתאום יצאו מהסדנה ויגידו, יואו, אני מבין מה עובר עליי. שהגוף שולח לי מסר, אני יודעת להקשיב, ואז אני יודעת גם לפעול בהתאם אליו. כל המעטפת שלא נותנים היום בתהליך תזונתי, כדי לצלוח את הדבר הזה לנצח. וזה מה שאני לא מלמדת בסדנה. יש 4 חלקים. החלק התזונתי, מהם אבות המזון, מה התפקיד של כל אחד מהם, איך הם משפיעים על הרע והסובה שלי. החלק ההורמונלי, התזונה שלי בסוף מנוהלת על ידי 22 הורמונים. נבין איך כל אחד מהם משפיע עליי ברמת האכילה הרגשית, ברמת הלחץ, ברמת הרע והסובה. נפרק את זה, נבין מה הכלים הפרקטיים להתמודד עם זה. אחרי זה נעבור לחלק המנטלי. איזה תודעה אני צריכה בתהליך תזונתי? איך אני הופכת להיות האדם שאני רוצה להיות? חלק מזה זה איך אני נראית. ובסוף, להבין שנייה את הפרקטיקה. מה הם המאכלים הטובים יותר? איך אני מתנהלת בסופר? איזה שמן אני בוחרת? איך לקרוא תווית מזון? מה זה כל המספרי E והפוטסיום סורבט הזה שאף אחד לא מבין לקרוא ומה נכון לי? לפרק את הכל, להרכיב מחדש. בן אדם יוצא, יודע להתנהל בעולם, מכיר את עצמו טוב יותר ואת האוכל שלו טוב יותר. אני גם משיגה את התוצאה שאני רוצה. אני גם משיגה שליטה על החיים שלי. זו תחושה שמי יכול עליי? מי יכול עליי?